שלום, שמי דינה ארגוב. אני רוצה לספר על חוג ציור שאני מעבירה כאן במושב אביאל, ליד בנימינה, ליד גבעתדה. החוג הוא 3 שעות בשישי בבוקר, בין 10 ל-1. כל אחד בא מרקע אחר, זה מתאים גם למתחילים, גם למתקדמים. אני נותנת כלים, שזה כל הטכניקות, שמן, אקריליק, מים, דיו, גואש, כל מה שבא, אפילו אנחנו מציירים בפנדה. לא משנה מאיזה רקע באים, לא משנה אם יודעים לצייר או לא. כל פעם אני נותנת איזשהם תרגילים, משהו שעובד על הקשר של עין, מוח, יד, שזה קלט, עיבוד ופלט. כל פעם מתנסים במשהו אחר, ובמהלך ה3 שעות האלה לכל אחד יש גם הזדמנות לעבוד על איזשהו פרויקט שלו או תחום שמעניין. אם את מישהו מעניין לצייר נופים, את מישהו מעניין לצייר פורטרטים, מישהו מכיר דווקא באובייקטים קטנים, הכל מקובל, זה הזמן שלכם, בסך הכל באים ליהנות, אבל גם ללמוד. אני כאן לייעוץ, לשאלות, לפרטים. אפשר לראות קצת מהדברים שעשינו בשיעורים. בסך הכל האווירה מאוד מאוד מאפשרת, גיוון, מאפשרת השראה, מאפשרת סביבת לימוד נוחה ונעימה. אתם מוזמנים.